הוא היה בא אליה לשכב איתה, כשלא היה לאף אחד אחר, והיא גרה עדיין בבית אמה, בחדר עם מיטה אדומה, ובילונות אדומים, וכדורים נגד הרבה פחדים, ושלל גשרים דקים, חבלים וסולמות מעל שגעונה. הוא היה בא אליה לשכב איתה, ומצחיק אותה, ושותה אותה, ומאשן איתה, והיה לובש את החצאית שלה, בלי חולצה, עם זקן שחור, נפש מצולקת ושיער אסוף בגומיה. הם היו מחסלים בקבוקי בירה, אותם הוא היה מעלים בפח האשפה, שאימא שלה לא תדע שהיא שותה. האהבה שלו הייתה היחידה שהייתה לה, ועיניו שזיהו את השורות הטובות בשירים שכתבה. על כתפו הימנית קעקוע של צלב, והוא מדבר תמיד בלחש, אוהב את פגמיה, והשבר הונח במדויק על מקום הצלקת. Thank you.